תמר, ילדה קטנטנה, בקושי בת 6. חלתה בסרטן לפני 4.5 שנים. אז היא הייתה רק בת 1.5 שנה. תמר והמשפחה שלה עברו 4.5 שנים של ייסורים קשים, הכוללים טיפולים כואבים בארץ ובחו"ל. היו עליות וירידות, שבועות שמחים ושבועות עצובים מאוד. לפני 3 ימים אמרה תמר לאימא שלה, אימא, אני נורא מפחדת. תמר, ממה את מפחדת? שאלה אותה אימא. תמר ענתה לה ואמרה, אני מפחדת כי כשאני אגיע לשמיים אני לא אכיר שם אף אחד. מי ישמור עליי? תמר נפטרה שלשום. יצר ליפתה את תמר 4.5 שנים עד יומה האחרון. היא נפטרה כמובן על המיטה של יצר. אלפי מיטות יצאו בשנה האחרונה ללקוחות. 7,350 מיטות חזרו אלינו בשנה האחרונה. אני מקווה ומתפלל שרובם יחלים. צהריים טובים. פשוט הרב אורי פוליאנסקי, הרב הראשי לישראל, הרב לאו, שנמצא איתנו בזום, מנהלי סניפים, מנהלי אגפים, מנהלי מחלקות, אנשי המטה המסורים, וכמובן, אחרונים חביבים, מתנדבי יד שרה מכל הארץ, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך השם, אנחנו מסיימים עוד שנה טובה. בשנה האחרונה, יד שרה, הארגון הגדול והמוביל במדינת ישראל, נגע ב1,300,000 אזרחים ואזרחיות. כן, ביניהם גם תמר זיכרונה לברכה. 361,194,000 פריטי יציאות הושאלו בשנה האחרונה. בכל שעה, 41 פריטים יצאו מסניפי יד שרה. 182,000 קריאות מצוקה הגיעו למוקד המצוקה. בכל שעה 20 קריאות שנכנסו למוקד המצוקה. 123,745,000 שיחות אישיות עם אנשים בודדים. 14 שיחות בשנה. לא שומעים אותי? יש עוד הרבה מאוד מספרים. יד שרה חוסכת למדינת ישראל. יד שרה חוסכת למדינת ישראל 1,569,000,000 דולר בשנה בימי אשפוז. וכל זה בזכותכם. אתם האנשים שנמצאים בסניפים, שאני מקווה שיקליטו את האירוע ויעבירו אליהם לפחות. והרי ההיגיון אומר שכשמתנדב או איש יד שרה עובר ברחוב, צריך מיד להצדיע ולהודות לו. מתנדבי יד שרה, אזרחי ישראל רוצים להודות לכם. אבל חלקם לא יודעים איך לעשות את זה. וכאן אנחנו ננסה להסביר איך נכון לעשות את זה. בדקות הבאות נציג בפניכם מצגת קצרה, מתומצתת, ונראה איך אנחנו יכולים באמת לבוא ולבקש את התודה שכל כך מגיעה למתנדבי יד שרה בכל הארץ. אתמול איחלתי למישהו שתהיה לך שנה טובה. הוא מיד תיקן אותי, הוא אמר לי למה רק שנה טובה? שתהיה לך שנים טובות. אז אני מאחל לכולכם שנים טובות, ומיד נעבור למצגת שיעלו אותה מיד על המסכים. מצגת אפשר? אז עד שהמצגת תעלה ברשותכם, אז אני קצת אספר בעל פה. כמו שאתם מבינים, אנחנו ברוך השם בשנה האחרונה הגענו, הנה, בבקשה, יש לנו מצגת. אז כמובן אנחנו נפגשים פה, נפגש ברכות לשנה החדשה, הרב הראשי שנמצא איתנו ואני מקווה שהוא יצליח להצטרף, וכמובן הרב אורי פוליאנסקי.
נעבור לשקופית הבאה. כפי שציינתי, יד שרה נגע ב1,300,000 אזרחים בשנה האחרונה. זה הארגון היחיד שנוגע בכל כך הרבה אנשים. כל כך הרבה אנשים. אבל לפני שנצלול קצת למספרים, חשוב שנכיר 10, שיש פה 10 מנהלי סניפים חדשים שהצטרפו בשנה האחרונה. אז יש לנו כמובן את אבי אדטו, מנהל סניף חולון, אתי נודלמן, מנהל את סניף ראשון לציון, צירה מקריית ספר, צילה מקריית ספר, אתם קוראים, אתם רואים לבד, אני לא צריך להכיר לכם כל כך מרחוק. אלה מנהלי סניפים שהצטרפו בשנה האחרונה, וזה המקום להודות להם ולאחל להם בהצלחה. אנחנו בשקופיות הבאות נעבור קצת לפרקטיקה. את הנתונים שלי הצרה חשוב שתדעו, כי רובנו אולי לעיתים שוכחים. אז דיברנו על כמעט 1.3 מיליון האזרים, 24 אגפי סיעוד ושיקום, 331,000 השלות בשנה, 124 סניפים ו7,000 מתנדבים מדהימים ברחבי הארץ. קצת נתונים על מה נעשה בסניפים. תראו את המספרים. בית יד שרה לבד 31,000, חיפה 13,000, מודיעין 8,000, כמעט 8,400, באר שבע, נתניה, אילת, טבריה, 124 סניפים, בהם יש פעילות כל יום, כמעט כל היום. הוספנו מאות שעות התנדבות בשנה האחרונה. הפעילות הזאת עולה הרבה מאוד כסף. הרבה מאוד כסף. רק רכש השנה ציוד בלבד, למעלה מ-20 מיליון שקל. רכש ציוד רפואי בלבד. עוד רגע נדבר על החיסכון. בשביל זה אנחנו יוצאים גם הפעם לקמפיין גדול. אני רוצה לשתף אתכם באיזושהי שיחה אישית שכמו לשבתי ברבורי. אז דיברנו על האפשרויות שצריך לצאת לגייס כספים. והמצב בארץ ובעולם הוא לא טוב. יש שיגידו שאפילו הוא רע. התורמים תורמים פחות, אלה שיש להם נועלים את עצמם כדי לא להוציא יותר. וזה משהו שאנחנו צריכים להתכונן אליו, אבל זה גם משהו שמחייב אותנו לראות איך אנחנו פועלים כדי לסגור את הפער הזה. ויש פער, והפער הזה יכול להיסגר בעזרת השם על ידינו. אז יש לנו פה פרטי ציוד חדשים שיהיה הצהרה, כי אנחנו שומרים כל הזמן על התחדשות קבועה שיהיה לנו כל הזמן. נעבור לשקופית הבאה. אז תכלס, איך אנחנו לוקחים חלק בדבר הזה? המטרה שלנו בסוף, אנחנו לא מצפים שמתנדבי יד שרה, כל אחד יתרום מכספו. אנחנו נשמח. אגב, גם מותר וצריך ואפשר מכספי מעשר. כל אחד שרוצה לתרום 18, 20, 200, 300, מבורך. המטרה שלנו כאן, זה לא לבקש כסף מאנשים. לא זאת הרעיון, לא זה הרעיון. אנחנו מבקשים דבר אחד, לשתף. לשתף במיילים, לשתף בוואטסאפ, להרים טלפונים לחברים. החשבון הוא פשוט, ככל שנשתף יותר אנשים, כך הלינק הזה יעבור יותר, זה יגיע ליותר ויותר אנשים, ואנחנו מקווים שאנשים יתרמו. עכשיו אין לנו ספק, אני בטוח שכל אחד ואחת מכם שיפנו 30, 40, 50 איש, בבקשה קטנה. תשתפו את הלינק שאני שולח לכם הלאה. אל תתרמו. פשוט תעבירו הלאה. אנחנו נעבור שיקופית ברשותכם. הלינקים האלה בסופו של דבר זה אופציה של כל אחד שמכיר לכם באופן אישי טובה. הוא רוצה להודות לכם. אז אם יש לאדם 100 אנשי קשר, מתוך 100 אנשי קשר יש לו נניח 30 שיסכימו להעביר את זה, לעשרה אנשים, סך הכל. יש לנו 100 אנשי קשר, שלחנו את זה ל-30 אנשים, שהם יסכימו לשלוח את זה לעוד קבוצה קטנה.
הגענו ל-300 שקל בקלות. וזו המטרה שלנו. המטרה שלנו עוד ועוד לשתף את הלינק. אנחנו לא מבקשים לא תרומה, לא כסף, אנחנו הפעם הולכים על דבר אחד שנקרא שיתוף. פשוט לשתף את האנשים בלינק של יד שרה. המתמטיקה פשוטה, ככל שיותר אנשים ייחשפו ללינק, כך יותר אנשים יהיה להם אופציה לתרום. עכשיו אני אומר לכם בוודאות, ועשינו על זה בדיקות בחודשים האחרונים, ישראל נדבעים ונותנים. כששולחים ומבקשים, אנשים נותנים. אז יש את הבאנרים שאנחנו נראה את זה עכשיו באתרים, נראה את זה בכל מקום, גם בחתימות מיילים. תשימו לב שהשנה הלכנו שהוא קונספט מאוד אישי. כולנו מכירים את היד שרה, ואנשי מקצוע באו ואמרו, בואו נדבר גם על יד ספציפית. אז יש לנו יד מוטי, יש יד גלית, הלכנו פה לכל המגזרים, יהודים, ערבים, יומנים, שמאלנים, דתיים ושאינם, במטרה אחת, שכל אחד יתחבר ברמה כזו או אחרת ללינק של יד שרה. אחד הדברים המעניינים זה כמובן האוכלוסייה פה שרובה מבוגרת וכולם בלי עין הרע עם ילדים ונכדים. עכשיו תגידו לי אתם, אם הסבא או הסבתא שולחים בקשה לנכד והנכד שולח עכשיו לכל הכיתה שלו, היום ככה זה עובד אבל, הנכד הזה שולח לכיתה שלו, תקשיבו, סבתא שלי מתנדבת בסניף יד שרה בירושלים, תעשו לי טובה, לא נעים, בואו נתרום לסבתא. אני משוכנע במאת האחוזים שכל אחד יבוא לתרום 10 שקלים, 20 שקלים, לא יותר. אבל צריך לזכור, 10, 20, 18 וכו', בסוף נצליח בעזרת השם להגיע לסכום מכובד שאותו אנחנו מייעדים כמובן, צריך לומר את זה, 100% רכישת ציוד רפואי, שום דבר אחר. אלא אם כן, יש לנו אופציה לבחור במה שבחרנו. אני מזכיר לכולם שאנחנו יצאנו לקמפיין לפני שבועיים, בו התבקשנו להצביע מה אנחנו רוצים לתרום, עבור מה. למה אנחנו רוצים לתרום. וזה הסיכוי כרגע שלנו, לבוא ולומר, זאתי רוצה בקשה לסניף ראשון לציון, שיתרמו לסניף ראשון לציון. מודיעין רוצים עוד ציוד, יתנו להם לציוד. נתניה רוצים נכונית, בכסף הזה נקנה נכונית. זה בדיוק הרעיון של השנה. אנחנו נעבור שקופית. כמובן, זה הליינאפ שיש לנו, אנחנו מתחילים בעשירי, לתשיעי שזה היה אתמול, העלינו את הקמפיין. אנחנו נסיים אותו בעזרת השם ביום כיפור, ערב יום כיפור. יש לנו שבוע וחצי לעבוד, איזו עבודה, לפנות ולבקש, אף אחד לא מבקש לעצמו, כל אחד מבקש בסופו של דבר לארגון שבו הוא עובד או מתנדב. פה לא נותר לי אלא לאחל לכם בהצלחה ולהזמין את הרב אורי לופוליאנסקי לברך את כולנו. צהריים טובים. תודה והברכה למנכ"לנו, המנהל הכללי של יד שרה, הרב משה כהן, הכהן, שתמיד מוביל אותנו, נותן לנו עוד תדרוך, עוד פוש כזה, כדי שיוכל להמשיך לעשות ולפעול למען העם בישראל. מכובדיי מנהלי סניפי יד שרה, מנהלי האגפים ביד שרה, מנהלי המחלקות. לא מתנדבים, משפחת יד שרה החביבה, אחיי ורעיי. אין משהו מרני לנפש כמו להיפגש ב... הכל בסדר. ניסה.
להיפגש בערב ראש השנה ביחד, לאחל איש לרעהו את הברכה היהודית המסורתית, כתיבה וחתימה טובה. אנחנו כולנו מתפללים, אנחנו כולנו יודעים, אין עוד מלבדו. כולנו יודעים שהקדוש ברוך הוא מנהל ומנווט את העולם כולו. ואם אנחנו חושבים שמשהו קרה דווקא ושם, במרוקו או במקום אחר, וזה לא נוגע אלינו, נוגע גם נוגע. הקדוש ברוך הוא מסב את תשומת ליבנו, שהעולם אינו בטוח, אין בעיה, הכל אצלי בסדר. כל העולם כולו, וכל אחד ואחד בנפרד, הרי הוא בהשגחה פרטית להשם יתברך, מבורא עולם. אנחנו גם בגילנו המופלג, רוב מתנדבי הצרה, גם ברוך השם, זכו לגיל מופלג, ימשיך הלאה והלאה. יודעים שכל דבר ודבר, וכל רגע ורגע, וכל נשימה ונשימה, הרי היא סייעתא דשמיא ברורה. הרי הוא באמת סיוע מהשמיא, שנוכל הלאה להמשיך לעשות ולפעול. וכולם יודעים בפרשת השבוע, של השבוע הזה, נאמר, הצור תמים פול, ככל דרכיו משפט, כל אמונה, ואין עוול, צדיק וישר. ויקשו חכמינו זכרונם לברכה, וכי זה שבח על בורי עולם, שהוא אין אמונה ואין עוול, שאין עוול מלפניו, זהו שבח לבורא עולם. איזה שבח כזה? זה לי דבר פשוט וברור שכך צריך להיות. אלא רבי ישראל סלנטר מסביר ואומר, הוא מסביר בכך את הפסוק האומר, משפטי השם אמת, צדקו יחדיו. דהיינו שבמשפט השם, להבדיל ממשפט כאן בעולם הזה, משפט כל מלך ומלך, אז משפט השם מתחשב לא רק עם האדם הזה שבו מדובר בגופו, אלא עם כל סביבתו, עם ידידיו, עם מכיריו, שאף אם חלילה וחלילה מגיע לו עונש, מגיע לו חלילה מיתה, הרי אם לא מגיע לידידיו, לקרוביו, לאלה שהוא עוסק עמהם, אם לא מגיע להם שהם הצטערו בעונשו ובמיתו, הרי לא ימות האדם הזה ולא יקבל עונש, כדי שאחרים לא יצטערו. ואפשר לומר, אומר רבי ישראל סלנטר, שגם כאן הכוונה היא שאין עוול, זה לא רק לגביו, לגבי האדם עצמו, ככל דרכיו משפט, אלא ביחס לקרוביו, לידידיו, לאלו שהוא עוסק עמהם. אם אחרים צריכים אותו, ואם לא יהיה עונש והוא לא יוכל לעזור להם, בזה מתחשב המשפט של בורא עולם. בורא עולם בזה מתחשב. כמה שזה מסביר לנו את דברי רבותינו הקדושים שאומרים שכל אדם ואדם יראה לעסוק עם הציבור, להיות לעזר עם האנשים הסובבים אותו, עם הציבור,
כי ככל שיותר ויותר אנשים נזקקים לו, צריכים אותו, צריכים את החיוך שלו, צריכים אותו לדבר כזה או אחר, הרי כל זה עומד לזכותו. מעבר לכל מצווה ומצווה וכל חסד וחסד שאדם עושה, שעל כך יש לו שכר בזה ובבא. אם כן, רבותיי, כאשר עומדים אנחנו עכשיו לפני יום הדין, וידינו ברוך השם מלאות בעשיית חסד, ואנחנו יודעים כמה וכמה וכמה אנחנו מתכננים לעזור, לסייע, לתת, הרי כל זה, ברוך השם, על שכמנו, ברוך השם, כל זה יעזור לנו לבואנו ביום הדין. שהרי אם אחרים נזקקים לו, והוא אין אמונה ואין עוול, הרי נזכה בזכות זה לשנה טובה, בבריאות, בשמחה, בטוב לבב ובנחת, כתיבה וחתימה טובה. תודה רבה לרב מלוקליאנסקי, שעושה לילות כימים. אני עדר, כזה נאמן לעניין, לטובת יצרה, לקדם את יצרה, להרחיב ולפתח, וכן, מאוד חשוב לו גם הפחת המתנדבים. אני מקווה שהרב דאו עכשיו יכול להתחבר אלינו, זה בסדר? יכול? כן? אז פשוט הרב שליטה, נכבד ונתכבד בדברי הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, שבאופן במיוחד, למרות הלוז המאוד צפוף שלו, התפנה, הוא רצה מאוד להגיע פיזית, אבל לצערנו הוא לא פה בצפון, הוא מתחבר ברחוק, אז בבקשה. יקיריי, אנשי יד שרה המופלאים, כל העובדים, המתנדבים, הצוות המסור מיסודו של מכובדי וידידי, אהובי, הרב אורי לופוליאנסקי, בניהולו, בניצוחו של המנכ״ל המסור משה כהן. אתם האנשים הנפלאים, שאני מבקש מכם את הזכות לברך אתכם בשנה טובה. אתם מיוחדים, כי אתם נותנים מזמנכם, מלבכם, מאישיותכם, ובעצם אתם עושים דבר גדול, דבר שהוא התנהלותו של הקדוש ברוך הוא. הרי נאמר לנו בדברי דבורה הנביאה, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. אוהבי השם הם כמו השמש, היא נותנת אור, נותנת אנרגיה, היא נותנת הרבה מאוד לעולם, גם אם העולם לא תמיד יודע להחזיר לה בצורה הראויה ובשמירה, אבל היא נמצאת במקום מתאים בדיוק, לא חם לנו מדי, לא קר לנו מדי, אלא במרחק המתאים נמצאת השמש, מרחק בו יכולה לתת ולהעניק. ולאלו קוראים אוהביו, אלו שהם כמו צאת השמש. אתם אוהבי השם, אתם נותנים, נותנים מעל ומעבר, מסייעים לאנשים, מסייעים לבני המשפחה של חולים, לאלו שזקוקים, אתם נמצאים שם בכל רגע ורק מחפשים עוד ועוד להרחיב את יכולת הנתינה שלכם. כפי הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחד, לכל חי רצון, וכמו השמש, כן גם אתם, האנשים היקרים שבזכותכם, עם ישראל יבורך ויתברך בשנה טובה, בבשורות טובות, בשנה שבה אני אמשיך לדעת להיות זה למען זה, והמשיכו בעבודת הקודש. מתוך כך תזכו שבביתכם ימלא השם כל משאלות לבכם לטובה, ותזכו להוסיף עוד ועוד נתינה, אהבה וחסד, כאשר הקדוש ברוך הוא יכתבנו ויכתמנו בזכותכם לכתיבה וחתימה טובה. שנה טובה לכם ולמשפחותיכם. דבר ראשון, אני רוצה להודות לכם. בדקות הבאות כל אחד מכם, גם בסניפים וגם במטה, יקבל לינק. בלינק הזה בעצם צריך כרגע להיכנס, לשלוח, להעביר אותו הלאה. ובעזרת השם, בזכותכם, עוד הרבה ילדות כמו תמר,
יזכו לשנים טובות, בריאות, טובה וחתימה טובה, ותודה רבה.